נמאס לי מהחופשות האלה, למה אפשר לעבוד בשבת? אתה לא מבין. איך זה מזים, השוקולד? ביקשתי עם הפרק. אמא, את יכולה להעביר לי מהברוקולי? וואל, תשמע, הקרוקס שלך פשוט מאלפים. נו שקט, נצטרך לקרוא את תנאי השימוש לפני שאני מוריד את המשחק. מה אחי, אני אומר לך, כדורגל ישראלי הרבה יותר טוב מכדורגל אירופאי. איך, סקרמבו. ימי, מה נבוא? לא יודעת, אני מעדיפה יענון מזויף. די, אבא, אל תקנה לי אוטו, אני ממש רוצה להמשיך לנסוע באוטובוסים. היי, קיבלתי אתר בפייסבוק. יש, זה הזמנה לפארמוויל! יו, איך אני הפצצו של השעון מעורר שלי? סליחה, יש לכם פפסי? לא, יש לנו רק קולה. טוב, אדון שם. אה, איזה כיף, הטעם של הבזוקה שלי אף פעם לא נגמר. נו מה, רק פעם זכיתי בא לאוטו. בוא להגיע לידוך הזה. באמת נהגתי על הפנים, שוטר צודק. היי, מה היית יכולה לתחות אותי? איזה גבר? אני תמיד קונה ברולדין הכי זול שם. אבא, אני עוד צריך את האייפוניקס, אני לא אוהב את הנוקס שלי. וואי, יותר אלונים יותר מדי מהר לטלפון. לא נותנים לי זמן לחשוב. אבא, כשאתה עולה להתקלח, תגמור לי את המים החמים, אני אביא להתקלח במים קרים. אין, הסאגים האלה בכלל לא מצחיקים, סתם, על הפנים. אתה יודע, אני אוהב שתינוקות צורכים לי באוזן כשאני רוצה לישון בטיסה. זה להרגשה ביתית כזאת. אחי, אפשר לעשות את הכלים היום? אה, זה הבאסה שזה במבצע? זה לא היה במבצע, בדוק הייתי קונה. אני הרגע אמרתי את זה. אה, סליחה. איזה כיף זה לשלם מיסים. איזה שופט אותה, תאמין לי. איזה... אין השופטים. יאהבה. ביי, אבא, אנחנו יוצאים. חסר לך שאתה מחזיר אותה לפני 3:00. יש, איזה כיף שזה לא מתאים לי את הסרטון ביוטיוב. יש, פקק! יש, שיעורי בית. יש, לשלם מיסים. יש לי מחר לעשות אפס. יש, אין לי איזה יום נפלא, איזה כיף לעשות שיעורי בית, בזמן שחבריי יוגב ואלחנן משחקים למטה בכדורגל. אבל למה תעבור עוד, אחי, עם הכתום? איזה בסה שיש ביתה מחר? ממש רציתי לעשות את הבוחן הזה. וואי, התמונה שלי ברבקה ויצא מדהים. המסטיק האחרון שלי, אף אחד לא רוצה את המסטיק האחרון? מוכרו ממני את המסטיק האחרון. אחי, אתה לא מבין איזה בגניבה האקסי שלי, נטליה. איזה נקי השירותים ציבורי. שלום, הבאתי למדונלדס. יופי, אני רוצה להזמין בבקשה סלט אחד, ו... אתה רוצה סלט? כן, ברור. פעמיים סלט, בבקשה.